אם את סובלת מגלי חום בגיל המעבר, טיפול טבעי יכול להיות פתרון מעולה בשבילך. הניסיון שלי בקליניקה מראה שהטיפול הטבעי בגלי חום הוא מאוד יעיל, ובסרטון הזה אני אלמד אותך 3 דרכים טבעיות לטיפול עצמי בגלי חום. נשמע מעניין? קדימה, בוא נתחיל. היי, אם את חדשה אצלי בערוץ, אני אלון מרבר, נטרופט מוסמך. בערוץ הזה אני מעלה סרטוני טיפים, בהם אני מספר על טיפול טבעי במגוון של בעיות רפואיות ושיפור אורח החיים. אם הנושאים האלה מעניינים אותך, את מוזמנת להירשם בערוץ כדי לקבל התראות על סרטונים נוספים שיצאו. אז בנושא גלי החום, לפני שאני אכנס לטיפים מעשיים, אני רוצה קצת לתת רקע. גלי החום נגרמים בעצם על ידי ירידה ברמות של אסטרוגן ופרוגסטרון, יש ירידה ברגישות של הקולטנים בשחלות, והירידה הזאת בהורמונים גורמת לכל מיני תופעות בגיל המעבר, כמו גלי חום, הזעה, התעוררויות בלילה, דכדוך ועוד ועוד הרבה תופעות. והיום אנחנו נדבר על גלי חום. האישה הממוצעת רצה לרופא הנשים, רופאת הנשים, שבעצם נותנים להם כדורים הורמונליים. אותם כדורים מעלים את הסיכון לסרטן. סרטן שחלה, סרטן שד ועוד סרטנים. הנה, בואי אני אראה לך כמה דברים שמצאתי באתרים רפואיים. ופה אני בתוך אתר שנקרא The Medical, אתר רפואי, אתר של רופאים שיש בו מאמרים רפואיים, הוא במאמר שכתב פרופסור ברי קפלן, שהוא יושב ראש האגודה הישראלית לגיל המעבר, הוא כתב מאמר מאוד מפורט על הורמונים, ואפשר לראות פה, הוא מראה איך שההורמונים עוזרים בהפחתת גלי חום ותופעות אחרות של גיל המעבר, אבל אם אנחנו ניכנס למסקנות והמלצות, נראה שבשימוש ארוך טווח, שזה אומר 5 שנים או יותר, של טיפול הורמונלי חלופי, שזה בעצם אותם כדורי הורמונים, הטיפול הזה הוא בעייתי יותר בגלל הגדלת הסיכון לסרטן השד, הקשור בשימוש מתמשך בטיפול הורמונלי. זאת אומרת, נשים שלוקחות הורמונים למשך 5 שנים או יותר, חשופות לסרטן, זאת אומרת, חלק מהן, למרבה הצער, עלולות, בשפה פשוטה, לחטוף סרטן. ובאתר של האגודה למלחמה בסרטן, יש פה מאמר על טיפול הורמונלי חלופי וסיכון לסרטן שחלה. חוקרים מאוניברסיטת אוקספורד בדקו כ-130 אלף נשים במשך 9 שנים, נשים בגיל המעבר, שכבר לא הייתה אצל וסת, ללא היסטוריה של סרטן ולא הסירו להן את השחלות. בקרב אותן כ-130 אלף נשים גילו 424 מקרים של סרטן שחלה, והממצאים של המחקר הראו שמי שנטלה טיפול הורמונלי חלופי, זאת אומרת הורמונים של גיל המעבר, כדורים הורמונליים, זה העלה אצלה את הסיכון ב-29% לקבל סרטן שחלה. אותן נשים שהשתמשו בגלולות שכללו אסטרוגן בלבד, זה העלה את הסיכון ב-63%, שזה ממש הרבה. זאת אומרת, רואים פה בצורה מובהקת שטיפול הורמונלי חלופי, זאת אומרת, גלולות שמקבלים בגיל המעבר, יכולות לעלות בצורה משמעותית את הסיכון לסרטן שחלה. אז כמו שראית, טיפול הורמונלי חלופי, אותם כדורים הורמונליים שרופא או רופאת הנשים נותנים, מעלים את הסיכון לסוגים של סרטן, אז למה לא להתחיל קודם בטיפול טבעי? הטיפול הטבעי נטול תופעות לוואי, לא מסוכן, ותמיד אפשר, אם זה לא עובד, לקחת טיפול הורמונלי חלופי. אז בואו נתחיל ב3 הטיפים שיש לי ללמד אותך. הטיפ הראשון הוא טיפ שקשור לתזונה. כדי להפחית את גלי החום בגיל המעבר, כדאי לעבור לתזונה יותר מקררת. זה אומר יותר ירקות ופירות טריים ופחות אוכל מטוגן, אוכל מתועס, סוכרים, קמח לבן. ויש 2 מזונות בעלי פעילות תרפויטית חזקה יותר, עוזרים לאזן את ההורמונים ויכולים לעזור להפחית את גלי החום. הראשון הוא פשטן. זרעי פשטן אלה זרעים קטנים שאנחנו צריכים לטחון לפני האכילה. אנחנו אוכלים כף עד 2 ביום. אותם זרעים מכילים חומרים פיטואסטרוגנים, זאת אומרת חומרים צמחיים שדומים בפעילות שלהם לאסטרוגן, וככה ממלאים את הקולטן של האסטרוגן ומפחיתים את גלי החום. אותם פיטואסטרוגנים לא מסוכנים ולא מסרטנים, כף עד 2 ביום, אפשר לשלב את זה ביוגורט, בתוך הסלט ובכל מיני דרכים במזון, עדיף לא לבשל את זה. המזון השני הוא סויה, סויה מעולה איזון הורמונלי, מכיל את אותם חומרים פיטואסטרוגנים, את
הסויה אפשר לצרוך בצורה של טופו, זאת אותה קוביית או גוש לבן, אפשר לחתוך ולהוסיף לסלטים, אפשר להשתמש בחלב סויה בשייקים, יש את האדמאמה, זה הפולי סויה הקפואים שאפשר לאכול, ופה הייתי ממליץ לצרוך באזור בין 3-5 מנות ביום, שמנה זה חצי כוס של טופו, או חצי כוס, או סליחה, כוס שלמה של חלב סויה, כוס אני מדבר על כוס חד פעמית, משהו כזה, כן? כזה, חצי שזה למלא בטופו, או חלב סויה אחד כזה שלם, שווה ערך למנה. אז אמרנו בין 3-5 מנות ביום, קל מאוד לצרוך כמות כזאת. טיפ מספר 2, צמחי מרפא. יש צמחים מעולים להפחתת גלי חום בגין המעבר, כמו קוש שחור, אנמרנה, דיוסקוריאה וכו' וכו'. הצמחים האלה לרוב עדיף לא ליטול על דעת עצמך, כדאי להתייעץ עם מטפל מוסמך, אבל יש צמח שנקרא שיח אברהם מצוי, שאפשר לקחת אותו בתנאי שלא לוקחים איזשהו טיפול הורמונלי אחר, והמינון הוא 25 טיפות של מיצוי של שיח אברהם, בנוזל, פשוט מטפטפים 25 טיפות ברבע כוס מים, ולוקחים את זה דבר ראשון על הבוקר אחרי היקיצה, וזה בעצם מאזן את התקשורת בין ההיפופיזה לשחלות, ועוזר להפחית גלי חום בגיל המעבר. בנוסף לשיח אברהם, כדאי ליטול גם פורמולה של צמחי מרפא שמגיעה בצורה של כמוסות או במיצוי נוזלי. את זה כבר, אני לא ממליץ שתקחי על דעת עצמך, כדאי להתייעץ עם מטפל מוסמך שירכיב לך פורמולה של צמחים לפי מצבך האישי. טיפ מספר 3 מגיע משיטת הסוג'וק, שבה מדען קוריאן גילה שניתן לטפל בגוף דרך כפות הידיים. אז בואי אני אעשה זום על הידיים ואני אראה לך מה את יכולה לעשות. בטיפול בסוג'וק, הטיפול דרך כפות הידיים, אנחנו נעזרים בכמה כלי טיפול. אנחנו נעזרים בטבעת עיסוי, שעושים עליה עיסוי על האצבעות, מדביקים כל מיני סוגים של זרעים על נקודות ריפוי בכף היד. יש לנו מוקסות שאלה בעצם כמו סיגריות קטנות שמדביקים ושורפים. זה מייצר חום נקודתי וגירוי שממריץ את הנקודה ומחזק את אותו איבר. ויש לנו גם שימוש במחתים קטנטנות, בכל מיני שיטות דיקור, אבל היום אני רוצה לדבר איתך על השיטה הכי פשוטה שגם את יכולה להשתמש בה, בעצם שימוש בצבעים. החוקר שפיתח את השיטה גילה שכאשר אנחנו צובעים פשל צבע או נקודה, או בכלל משתמשים בצבע על כף היד בצורה ממוקדת, אנחנו בעצם מעבירים גירוי אל המוח, והמוח בעצם מייצר את האפקט הרפואי. איך זה הגיוני? כנראה שהגוף שלנו יכול לקרוא את התדר של הצבע, כל צבע יש תדר אחר, והוא קורא את זה ובפועל זה עובד. אז בואי תנסי על עצמך, לפני שאת מבטלת את זה, בואי תנסי, ואני ראיתי כבר הרבה מטופלות שזה עזר להם מאוד. אז קודם כל, האדום מחמם וממריץ, הכחול מרגיע, אנחנו נלך קודם כל לערוץ של חוט השדרה, זה ערוץ שמקרר, בשביל לקרר את גלי החום, ואנחנו נצבע פס כחול, תצבעי, בואי תנסי את זה עכשיו, תצבעי פה פס כחול במרכז של, ממש במרכז של האצבע המורה בחלק האחורי, זה בשביל לקרר ולהרגיע את גלי החום, ובשלב השני אנחנו נרצה לחזק את המערכת ההורמונלית ואת הכליות, שלפי הרפואה הסינית, הכליות אחראיות גם על מערכת המין, אז פה ערוץ הכליות, אנחנו בעצם צובעים בפס אדום, שאדום בעצם מחזק, ובמרכז של האצבע המורה, זאת המערכת ההורמונלית, פה אנחנו גם רוצים לחזק אותה. בואי תנסי בבית, פס אדום פה בצד של האמה, ובמרכז האצבע המורה, ובמרכז החלק האחורי של האצבע המורה, פס כחול. זה הכל, תנסי, ואני אשמח לשמוע בתגובות אם זה עשה משהו. אוקיי, אז בואי נסכם את הסרטון של היום. אני אלמדתי אותך 3 דרכים לטפל בגלי חום בגיל המעבר. דיברנו על שינוי תזונתי ספציפית על פשטן וסויה. דיברנו על טיפול בצמחי מרפא ושיח אברהם, זה משהו שאת יכולה כבר להתחיל. וטיפול דרך כפות הידיים בשיטת הסוג'וק. אני אשמח שתנסי את הטיפים האלה, אחד מהם הכולם, ותכתבי לי בתגובות איך זה עבד עלייך.
ואם יש לך טיפים אחרים או דברים שלא דיברתי עליהם, דברים שיכולים לעזור לנשים אחרות, אני אשמח שגם את זה תכתבי בתגובות, ותפרגני על כפתור הלייק אם תרמתי לך באיזושהי צורה. אז זהו, שיהיה לך יום מקסים וקריר, ונתראה בסרטון הבא.